איך נטע לביא עד עכשיו התרשמת? אני לא יכול לחוות דעה על סמך אימון נגד... לא, אתה יודע, ניסן, בוא נגיד את האמת. אנחנו קיבלנו רשם, בוא נאמר רשמים של אנשים שכן נמצאים באימונים, שנטע הגיע בכושר טוב, בוא נאמר, לפתיחת העונה. אני מכבד את כל הרשמים שקיבלתם. בסופו של דבר אין טוב ממראה עיניים. כמו שאנחנו רוצים לראות את פירו. מצד שני, גם אתה לא יכול להסתמך על המשחק אימון אחד שראית מול ריינה. ברור שלא, בגלל זה לא אני מקבל... ריינה דווקא זה הכי פחות תיקח בחשבון. בגלל זה ברק בכר מקבל את ההחלטות ולא אני, והוא רואה את כל האימונים, ואני סומך עליו שהוא יקבל את ההחלטה המקצועית הכי נכונה שיכולה להיות. אני חושב שנטע לביא נמצא בשנת מבחן לקריירה שלו. אתה שומע טוב, אני אומר לך שנת מבחן... נטע לביא בשנת מבחן? כן, אני אסביר לך... קפטן שעשה שתי אליפויות, גביע. אז אני אסביר לך למה אני מתכוון. נטע לביא נמצא אחרי פציעה לא פשוטה, פציעה שלעיתים שחקני כדורגל מסיימים קריירה. והפציעה הייתה מאוד מאוד קשה, וכמעט כל העונה שעברה הוא לא שיחק כדורגל. אם מכבי חיפה תקבל את נטע לביא של האליפות הראשונה של ברק בכר, אז אין ספק שהיא מקבלת את הקשר האחורי הטוב ביותר בליגה, ואת השחקן הכי טוב שיכול להיות למכבי חיפה, כי הוא גם שחקן של בית, שחקן של אקדמיה, של מכבי חיפה, ויש לזה חשיבות ומנהיגות. ודבר מאוד מאוד חשוב. אבל, ויש פה אבל גדול, אנחנו צריכים לראות שנטע לביא תהיה לו את העצימות הזאת ברגליים בשביל לחזור, לשחק באינטנסיביות של מכבי חיפה, לא לפחד מקרבות מגע, כי אתם יודעים, אחרי פציעות קשות, במיוחד נטע ששחק בעמדה שאין מה לעשות. בטח במסגרות כמו מוקדמות ליגת האלופות. לדעתי זה העמדה הכי חשובה. היא העמדה הכי חשובה. זה היה הלב של מכבי חיפה בשנתיים האחרונות. העמדה שצריך להפעיל בה הכי הרבה אגרסיביות, חילוצי הכדור במרכז המגרש. הייחודיות של נטע זה ההתנפלות בחלק המגרש על היריבה וחילוצי כדור, אם הוא יחזור לאיכויות האלו, ואני אומר לכם את זה משחקנים בכירים שעברו פציעות, שהדבר המנטלי, מה שנקרא בראש, הוא בראש, הוא לעשות את השינוי הזה ולהתגבר על פציעות קשות, שאין לך כאבים, אבל עדיין אתה מפחד להיכנס לקרבות מגע, אתה מפחד שוב להיפצע. אז בגלל זה אני חושב שזה שנת מבחן. אם נטע לביא חוזר להיות נטע של מכבי חיפה, של האליפות הראשונה, של העונה האחרונה של מרקו, שהוא נתן עונה גדולה, או שאנחנו נראה ירידה ברמה בגלל הנסיבות האובייקטיביות האלו.